לקחתי דוגמה לסחירות על סמך קומפס שמאי שלח לי, וגם אני בדקתי. יש לנו שמה, זה לא מוכנס פה, בכל אופן מיסי נדלן, לא, זה בהובר, תמשיך קדימה. זה בהובר. לא, תמשוך, תלך לאלנה בבקשה. לא, בלנה כנראה, לא משנה. בכל אופן, תחזור אחד אחורה, פשוט הקשלו של הובר, זה לא רלוונטי כי הפרויקט כבר נמכר. תמשיך אחורה אחד, אמיר. לנתונים, אלו הם הנתונים. תשואות, אפשר לייצר תשואות מאוד מאוד יפות על הון העצמי. יש עוד משהו שאנחנו לא נוגעים בו, והנושא של הריפייננס, עוד מעט מישהו ידבר פה על מימון, וייתן לכם מידע רב על המימון. בארצות הברית, בית כזה, אפשר לעשות עליו ריפייננס לפי שווי שוק, אפשר לעשות 50-60% ריפייננס, שווי שוק גבוה יותר, אפשר להגיע לאחוזי מימון מאוד גבוהים, ואז כללי המשחק משתנים, והתשואה נהיית מאוד מאוד גבוהה. יש לזה הרבה מאוד יתרונות. זה הפרויקט באולד קהבה פארקווי, בעיר הלנה. סליחה? כן, נכון, נדבר על זה בהרחבה. אין בעיה. אוקיי. מכה לפרויקט. 9 יחידות קרקע, זכינו בהם לפני כשבועיים, 3. 9 יחידות קרקע בטסקלוסה קאונטי. זוכרים שדיברנו מקודם על איפה להשקיע באלבמה? היה מחוז שנקרא טסקלוסה. מקום מדהים, תקף מייק ידבר עליו בהרחבה. אמיר, אם אתה יכול להיכנס רגע מבט לווייני, נתוני סביבה שוב מאוד מאוד איכותיים. Mike, what can you tell us about Tuscaloosa County, about this project? This has been a real good area for us on rentals for years. We've managed anywhere between 8 to 15 houses in this whole Tuscaloosa, McCalla area for about 6 years. We've seen a nice increase in rents in this area, and there's two things driving it. Actually three things driving it in this particular area. You've got where these lots are that we were able to buy is zoned for the Lakeview Elementary School. And if you go on and research Tuscaloosa County schools, you'll find Lakeview Elementary is a highly desirable, good scores, people want their kids in that particular school as opposed to the Brookwood Elementary School, which is where the two schools in the area are zoned for. And the other, there's two more factors. The proximity to the Mercedes-Benz plant of this is, I forget, how many miles did you book that? I think it's probably 8 to 10 miles from the Mercedes-Benz plant, which makes it a really good commute for somebody who works there. One thing about the Mercedes-Benz plant is they will start producing the small C-Class sedan there starting in 2014. They've already built the whole plant for that. We also, they build the GL, the ML, and the R-Class there already. It's a huge employer. I forget the number. We're creating 600 more jobs now on top of the 4,000 that already work there, plus all of the ancillary services to support the Mercedes plant. So this is between Birmingham and Tuscaloosa, very close to where this project is. The other thing is its proximity to downtown Birmingham. It's very easy to get to downtown Birmingham because you just hop on I-20 and go straight. It's a straight shot to either there or Hoover on 459. If you'll flip over, oops, sorry. That's not what I need. The floor plans, can we, let's back up just a second. Oh, sorry. Yeah, that's good. One thing that's a little bit different about this area of town as opposed to like Hoover or Helena is this particular area of town is more of a vinyl siding type home, and it's gonna have carpet and vinyl interiors, formica counters. It's a downgraded house, and you'll see from the pricing, but the returns are just as good, if not better, on this area. It's gonna get a little bit lower rent than we get in the others, but you're not gonna have as much invested in the property. So, do you want me to go over the Tuscaloosa stats a little bit? Okay. אמיר, אפשר לראות סרטון קצר על השכונה בבקשה. הפרויקט הזה, הקומפס הוא מאוד מאוד אגרסיבי, ה-CMA, הקומפס, עוד מעט אנחנו נראה. הבתים שם נעים בין סדר גודל של 135 עד ל-150-160 אלף דולר. קל מאוד לראות את זה.
בטסקלוסה קאונטי, תכף ניכנס לגוגל מפ ונראה את זה. סרטון קצר על השכונה שעשינו לפני כמה ימים. תכף נראה גם מספרים. אנחנו בונים שם בתים בעלות כולל של $110,000. סך הכל 9 יחידות קרקע. פעם ראשונה שאנחנו משווקים את הפרויקט הזה, וממש זכינו בזה לפני כמה ימים. לא, לא, רק זכינו בקרקעות. אם הוא היה בנוי, לא היינו מציגים אותו לפרויקט. כרגע אנחנו מתמקדים בפרויקטים של בנייה חדשה, אני אגע גם בבתים מוכנים, אנחנו כרגע בנושא של פרויקטים של בנייה. סדר גודל של 1,200 עד 1,400, 1,500 סקוויר פיט בשכונה. אמיר, בוא נצא רגע מהסרטון. אלה דוגמאות של בתים בשכונה. נרוץ קצת קדימה. אנחנו הולכים לבנות בית של 1,330 סקוויר פיט. זה בית ללא מרתף, 4 חדרי שינה, 2 אמבטיות, דאבל גראז' בכל בית. כמובן שנקבל סקיצה מפורטת על הפרויקט עצמו, זה איזושהי הדמיה ראשונית של הבית. נמשיך קדימה. אפשר לראות פה איזשהו סרטוט ראשוני של הבית. ראינו סרטון, מספרים. אמיר, אם אתה יכול לחזור רגע אחור, רק להיכנס לגוגל בשביל דוד הספיר, ולהראות לו איפה נראה הבית, אז אני אודה לך. גוגל מפ. יש לך את זה במצגת, אמיר. תחזור למצגת. רגע, אני רוצה לראות לכם עוד משהו אחד, שנייה, אמיר. נכנס רגע לטרוליה. משהו על הקרומס, תראו משהו מאוד מעניין. אז לקחתי, זה בית שנמצא ברחוב שאנחנו בונים, ממש ברחוב, צמוד. נמכר ב-2012 ב-144,900, יש הרבה כאלו עסקאות, 140, 150, המון, אפשר לבדוק אחד-אחד בזילו. נראה טיפה למטה ונראה את הקומץ שלו. אוקיי, רק שנייה, אפשר לראות פה את המחירים הממוצעים, $141,000, נמשיך. תרד למטה, ניכנס לקומפרבולס, תעשה זום אין. כן, זה הפרויקט בטסקלוסה, דוד, בית שהוא 1,330 סקוויר פיט, אוקיי? 4 חדרי שינה, 3 אמבטיות ושירותים, דאבל גראז'. זה בתים בשכונה, הקרומפס מראה מחיר ממוצע מאוד יפה, רד טיפה למטה, תעשה סולד. מצוין, $146,000. אפשר לבדוק את זה בית ברחוב, אנחנו בוחרים סדר גודל של $110,000. נחזור חזרה, נסתכל על גוגל מאפ ונמשיך קדימה. אתה יכול לקחת, אמיר, אתה יכול לקחת את הכתובת של הבית הזה, של 20, אמיר. מבט לווייני, הוא זרק אותך לגוגל, אז אם תחזור רגע חזרה לזילו, אפשר לקחת את הכתובת של הבית הזה, אמיר, ותעשה קליק ימני, חפש בגוגל ותיכנס רגע לגוגל מאפ ונראה את הכתובת, ומייק קצת יסביר על האזור. פשוט תעתיק את זה, תעתיק, אמיר. תעתיק את הכתובת. בדיוק. קליק ימני. בדיוק, מצוין. גוגל מפ, אתה יכול להיכנס, תעשה קליק, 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 קליק. לא, לא, כן. מעולה. תקטין, תעשה זום. תקטין את זה קצת. עדיף מפה. תקטין את זה. פה כמה קליקים, שנראה איפה זה נמצא. עוד, אמיר, עוד. אמיר, תמשיך עוד. מייק. What can you tell us about the location of this city, McCalla? It's in Tuscaloosa County. Yeah, like I said before, if you look at the University of Alabama, it's about 32,000 students now, is located in Tuscaloosa. But about halfway between Birmingham and Tuscaloosa is where the Mercedes plant sits. And so for someone who's commuting, and what you find a lot of times is someone might have a spouse that works in downtown Birmingham and they work at Mercedes, so it's a logical spot to be here, especially because the schools are good in this particular area. And so you commute to Birmingham very easily, or you can get to Hoover very easily. So lots of options on being able to get from this particular community to any of the metropolitan areas to work. אוקיי, אז נמשיך, נראה רגע מספרים, נתקדם קדימה. אני מזכיר לכם, פרויקט ראשון שראינו פינסון וטרסוויל,
סך הכל 3 יחידות אחרונות בעיר פינסון. בהובר הכל נמכר. אלנה, יש עוד מספר יחידות, סך הכל 5 יחידות. אנחנו נמצאים כרגע במקלה, 9 יחידות, עוד לא מכרנו שום דבר. מחיר $110,000, תקף תראו את המספרים. שוב, פער ממחיר השוק, הסברתי לכם איך אני מחשב את התשואה. כמובן שזה לא שחור או לבן, אבל בסבירות מאוד גבוהה, איפשהו ניפול שם בדרך. ואני מניח שגם אם זה יהיה 28% תשואה, אף אחד לא יכעס עלינו. נמשיך, נראה את המספרים. על סמך הערכות של קומס באזור, בתים מושכרים בין $1,050 ל-$1,250, תלוי בגודל. לקחתי מחיר ממוצע, הכנסתי את כל ההוצאות, בדקתי את הבתים באזור, הסתכלתי כמה משלמים טקס פרופרטי, כמה משלמים ארנונה באזור. זה המחיר הממוצע. ביטוח, ביטוח אחריות מורחב, דמי ניהול, זה צפי לתשואה. אני מניח שהתשואה תהיה טיפה יותר נמוכה באופן שוטף, כאשר עליית ערך היא מיידית, כ-$30,000-$35,000 מתחת למחיר השוק. זו העסקה במקלה, סך הכל 9 יחידות, עסקה מצוינת. מייק דיבר על האזור, אזור מדהים, שווה לקרוא עליו, טסקלוסה זה מחוז מדהים, יש בו הרבה אוניברסיטאות ומכללות, קראתי המון על האזור, המון המון מחמאות, אזור מאוד מתפתח, המפעל של מרצדס נמצא שם, זה משהו אדיר, המפעל הזה. פרויקט נוסף, בעיר קלרה, קצת נתונים על העיר קלרה, אמיר בינתיים ייכנס לגוגל מפ, אחת הערים הכי מתפתחות בשלבי קאונטי, גידול של 270% בעשור האחרון, והמשך גידול באוכלוסייה של עוד כ-7% מ-2010 עד 2012. אנחנו קונים שם שכונה שלמה, יש בה כרגע 40 יחידות בנויות של טאונהאוסים, ויש שם עוד אפשרות לבנות 119 יחידות, אנחנו קונים אותה, קונים את כל השכונה, מתכננים לבנות שם בתים, בהתאם לבתים שיש בשכונה מקבילה, אז זה הפרויקט. אלו הקרקעות, אתה יכול רגע טיפה להקטין, אנחנו בעצם עושים מתק הדבק של שכונה ליד, אבל זה הפרויקט, יש בו סך הכל כ-40 יחידות, זה פרויקט שאולי יתאים לאנשים שרוצים להשקיע קצת פחות כסף. אנחנו מתכוונים, הבתים האלו היום, השכונה, באזור עצמו שווים כ-$100,000, זה יהיו יחידות של 2 ו-2 ו-3 ו-2, יחידות של קוטג'ים טוריים. מייק, can you please tell us a little bit about the models of these townhouses that we are planning to build in the Hyatt's Lane project in Calera? Yes, this is Townside Square is the name of the community, and we're going to be building homes, townhomes that range from 850 square feet up to about 1100 square feet, some 2-bedrooms, some 3-bedrooms, some with a single garage, some without. What is very interesting about this development is, oh, you may keep talking. Yeah, these are very similar to some of the homes we'll build in here. What is interesting about this development is it's in Calera, and Calera has been the fastest growing city in the state of Alabama, population-wise, for the last 13 years? Yeah, for the last 13 years. This particular development is off of the exit that's the furthest north to the city, which makes it easily commutable. And so you get off the exit and you're there in about 2 minutes off of the interstate. And so that's really a huge plus for somebody who commutes into Birmingham or into Hoover. You end up in this particular development, we manage a few properties in there now that lease, they stay leased. We haven't had a problem at all at keeping them leased. But also what there's such a demand too for selling of these homes because there's nothing out there right now new that's in that $100,000 range on a townhome in this particular area. It's very difficult to find a new home like that. So. Thanks. בואו נסתכל על מספרים ממש בזריזות, כי אנחנו קצרים בזמן, ויוצא לוחץ עליי. בפרויקט הזה אנחנו מתכוונים לקרוא את הבתים. הבתים בשוק המקומי שווים כ-$100,000. יש חלקם שווים 100, חלקם שווים 110, תלוי איזה מודל אתה בונה. אנחנו נתחיל החל מ-80 או 82,000 דולר. זה מחיר למשקיע. כמובן שמי שיהיה מעוניין גם נראה לו את כל המידע, כמה עולה, כמה עולה הבנייה, אנחנו שקופים לחלוטין, אם עוד לא הבנתם, המודל שלנו, Safe Future זו חברה שפועלת על סמך מידע מלא, שקיפות מלאה, אתם תראו בדיוק כמה עולה לבנות את הבית, במקרה הזה עולה כ-$69,000 לבנות בית כזה, זה נובע בגלל שאנחנו קונים כמות מאוד גדולה של קרקעות, אי אפשר לקבל מחיר כזה בשוק המקומי אם אתה קונה יחידה ובונה לעצמך. היתרון של גודל של מסה, אנחנו שקופים לחלוטין, אנחנו גם עושים שותפות, שבה אנחנו בעצם קונים יחד עם המשקיע ומוכרים בשוק המקומי, סך הכל 25%
מתוך 119 יחידות ימכרו בישראל, כיוון שיש הגבלה, הגבלה של ה-HOA, של ה-Home Owner Association, ועד שכונתי שאומר עד 25% מסך הנכסים בשכונה יוצאו להשכרה, וכל השאר לבעלות. אנחנו לא רוצים להציף את השכונה ויותר מדי בתים להשכרה, את השאר אנחנו מתכוונים למכור בשוק המקומי. אלו המספרים, עסקה מעולה, המחיר גם הוא מחיר שהוא, אני מניח שרוב האנשים מכסים להשקיע גם בסכומים נמוכים יותר, והוא נותן מענה ופתרון לבתים של $80,000, $90,000. אנחנו גם כמובן מציעים גם שותפות מלאה בפרויקטים האלו, אנחנו נגיד גם להיכנס בשותפות מלאה של עד 20-25% בכל פרויקט, גם בפינסון, גם בטרסוויל, גם באלנה. עשינו כבר כשבעה שותפויות בעסקאות הללו, אנחנו משקיעים כסף מכיסנו, והם מאוד מאמינים בפרויקטים האלו. אלו הנתונים, על הפרויקט הזה אין לנו זמן, אני מבין. אנחנו, יש לנו עוד שלושה נושאים שיקחו בערך כ-12-14 דקות, ואז אנחנו נעשה את הפאנל של השאלות, אז אנא, בסבלנות. גיל הציג מספר פרויקטים שהם פרויקטים של רכישה ישירה. לא דיברנו על זה שכאן אנחנו מצליחים להשיג תשואות ופוטנציאל עליית ערך במימון מלא שלנו. מי שאחר כך גם מממן בנוסף, לוקח מימון חיצוני, יכול להגדיל את התשואה משמעותית, ועוד מספר דקות מאיר וידר ואמיר ידברו בנושא. רק ככה, הערה קטנה, לגבי הפרויקט בקלרה, יש אפשרות גם לבנות 4 יחידות במכה, ואז זה כמו commercial, זה כמו נכס מסחרי, אפשר לקבל עליו הלוואה מהבנק, כי זה משהו אחר לגמרי, זה כמו מושה קטנה, אתם בונים 4 יחידות במכה, ואז אתם יכולים לקבל הלוואה מהבנק, התשואות יוצאות פשוט מטורפות, זה משהו מדהים. זה עוד אופציה שהיא קיימת למי שמעוניין. אנחנו נראים על הפרויקט הזה, יוסי, או שרצים למימון? שאלות ימתינו בבקשה עוד מספר דקות, עוד כרבע שעה. פרויקט נוסף שיש לנו, שאותו קנתה קבוצת הקנייה שלנו, הוא הפרויקט ב-Old Rocky Ridge. שם אנחנו השגנו מגרש שלם שהוא עדיין לא מפותח, צריך לעשות עליו פיתוח. בהתאם לזה, כיוון שזה מגרש לכמות גדולה של יחידות, קיבלנו אותו במחיר מאוד מאוד מיוחד. הוא יגיע לקבוצת הקנייה שלנו. קבוצת הקנייה היא צורת השקעה שלא תתאים לרובכם, כי לא השקעה ישירה בנכס, אלא השקעה במשותף. בצורת ההשקעה הזאת אפשר להשיג מעבר לתשואה טובה של כ-30% או 40% על הפרויקט, אפשר להשיג גם יתרון נוסף של דינמיות, כיוון שקונים את הקרקע ובונים במחזורים של 4 חודשים נכסים, וכך אפשר להשיג בשנים הקרובות תשואה מצטברת טובה. למי שיש לו סכומים קטנים יותר של 30, 50 או סכומים סדר גודל שכזה, ומעוניין להשקיע בקבוצת הקנייה או לשמוע על זה יותר, מוזמן לפנות אליי ישירות מאוחר יותר. נבקש, אנחנו קונים, יכולים למנף את ההצלחה שלנו על ידי מינוף של הכספים. נבקש ממאיר וידר, מנהל חברת ייעוץ משכנתאות, בעלת מספר סניפים, שכבר לפני שנים ראינו לקוחות שלנו עושים איתו ועושים יפה, הוא משיג להם מימונים מאוד מאוד יפים. אנשים חושבים שאי אפשר לממן נדלן בחול, הם חושבים שאי אפשר לממן את זה בארץ, שאי אפשר לממן בחול. מאיר ואמיר יחדיו ידברו על פוטנציאל של מימון. מאיר, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, נעים מאוד, לקרוא לי מאיר וידר, אני מנכ"ל של חברה שנקראת וידר משכנתאות, חברה לייעוץ למשכנתאות. אנחנו, המשרד הראשי שלנו נמצא ברמת גן במתחם הבורסה, יש לנו עוד סטיפים עכשיו שאנחנו פותחים גם בחיפה, גם בפתח תקווה. ההתמחות שלנו בעצם התמחות במימון, אנחנו מטפלים בעשרות תיקי משכנתאות כל חודש, אנחנו דואגים למשכנתה הטובה והזולה ביותר לכל אחד שלוקח דרכנו משכנתה. היתרון בעצם בלקחת חברה לייעוץ למשכנתאות, בניגוד ללקחת משכנתה דרך הבנקים, היא דבר ראשון, היתרון בגודל. אנחנו בתור חברה מגיעים עם עשרות תיקי משכנתאות כל חודש לבנקים. הלקוח הפרטי פשוט נכנס עם משכנתה אחת ולוקח משכנתה באופן פרסונלי. אני דווקא רוצה לגעת בנקודה של דיברנו עד עכשיו, יוסי וכל החבר'ה הנהדרים שיושבים פה מאחוריי, דיברו לגבי איך לקנות את הדירה, איך להשיג את התשואה הטובה ביותר, איך למצוא את הנכס, סליחה, שהוא יהיה הטוב ביותר בשבילכם.
אני דווקא רוצה לדבר על הנושא של המימון. אני מתאר לעצמי שחלקכם יש לו כסף נזיל, כסף שיושב בעצם בחשבון בנק, שאיתו בעצם אתם יכולים לרכוש את הדירה באופן ללא מימון בכלל. ומה שאני בעצם בא להסביר לכם זה בנושא המימון דרך הבנקים למשכנתאות בישראל. יש היום 7-8 בנקים למשכנתאות בישראל שדרכם אפשר לקחת משכנתה ובעצם למנף את הנכס שנמצא בבעלותכם בישראל על ידי לקיחת מימון, שהוא מימון שנמצא היום בריבית שהיא מאוד זולה. היום אנחנו נמצאים ברמת ריביות שהיא מאוד נמוכה, ואפשר בעצם לקחת את הנכס שנמצא בישראל ולקחת את הכסף ולקנות איתו בעצם נכס שנמצא בארצות הברית. יש לזה כמה קריטריונים. הקריטריון הראשון הוא בעצם נכס שצריך להיות רשום בצורה מסודרת בטאבו בחברה משכנת או במנהל מקרקעי ישראל. הוא חייב להיות בגבולות מדינת ישראל. הוא לא יכול להיות מעבר לקו הירוק, כי שם הבנקים לא נותנים משכנתאות להלוות לכל מטרה. עד 50% משווי הנכס, זה בעצם הרף שהבנקים יכולים לתת לצורך מימון בעצם של נכסים בארצות הברית. הלווה עצמו, זה שבעצם לוקח את המשכנתה, צריך לעמוד בהחזרים חודשיים, שההחזר החודשי לטובת המשכנתה יהיה עד שליש מההכנסות החודשיות שלו. זה בגדול מבחינת הנתונים. איזה ריביות ואיזה תנאים אנחנו יכולים לקבל היום בשוק המשכנתאות בישראל לטובת נכסים בארצות הברית? זה בעצם נחשב בישראל כהלוואה לכל מטרה. זה לא נחשב בתור הלוואה לצורך דיור, זה לא כמו לקנות דירה בישראל. זה תהליך שהוא קצת שונה, צריך להביא גם את כל המסמכים הרלוונטיים, שעוד מעט ניגע גם בנקודה הזאת. הזמן שלי קצר, אז אני אקצר. הריביות היום שאפשר לקבל היום בשוק המשכנתאות בישראל לרכישת נכסים בארצות הברית הוא, לפחות אצלנו, מעסקאות קודמות שעשינו, אפשר לקבל סדר גודל של 2.5% פלוס מדד. אפשר לקחת את ההלוואה הזאת לתקופה גם שהיא תקופה ארוכה, אפשר לקחת ל-10 שנים, אפשר לקחת ל-20 ואפילו ל-30 שנה. כמובן זה תלוי בגיל ועוד כמה קריטריונים נוספים. ונחשב משכנתה. נחשב משכנתה, וזה נחשב בתור הלוואה לכל מטרה, ואפשר לקבל, כמו שאמרתי, ריביות מצוינות של סדר גודל 2.5% ריבית עם הצמדה למדד. או מי שלא אוהב, אני אשאיר זמן לשאלות, או מי שלא אוהב לקחת הלוואות שהן צמודות למדד המחירים לצרכן, אני יכול לקחת גם במרכיב של פריים. ההלוואות האחרונות שהשגנו ללקוחות שלנו זה בפריים מינוס חצי, כמו שאמרתי, עד 50%, אפשר גם דולר, עד 50% משווי הנכס. אני אשאיר זמן לשאלות, בואו תשאירו לי את כל הניגע בהכל, ואחרי זה אני אשאיר לכם מספיק זמן לשאלות. קריטריונים בסיסיים שבעצם צריך בשביל לקחת משכנתה בישראל, כמו שאמרתי, נכס שנמצא בישראל, תעודת זהות כחולה, עובר ושב של השלושה חודשים האחרונים בישראל, אם אין עובר ושב בישראל אז עובר ושב בחול, הכנסות, אם זה הכנסות לשכיר, אז תלושי משכורת של השלושה חודשים האחרונים, אם זה עצמאי, אז שומה אישית ואישור מרואה חשבון לשנה הקודמת. מבחינת הבירוקרטיה, שזה נקודה שאנחנו עושים אותה בצורה מאוד מהירה, בדרך כלל הלוואות כאלה, ויצא לי כבר כמה פעמים לעבוד עם, איפה יוסי? יצא לי כבר כמה פעמים לעבוד עם יוסי על עסקאות של אנשים שקנו בישראל נכסים בארצות הברית. זה לוקח סדר גודל של בין שבוע וחצי לשבועיים כל תהליך לקיחת המשכנתה. הבירוקרטיה היא סך הכל למשכן את הנכס הקיים, ללכת לטאבו, לרשום בעצם משכנתה לטובת הבנק, להזמין שמאי. לא בירוקרטיה שהיא מורכבת יותר מדי, מפיקים בפנים גם ביטוחים, ובעצם יש לכם הלוואה שהיא הלוואה שהיא מאוד מהירה, הלוואה שהיא מאוד זולה, ואתם יכולים למנף אותה ולקחת אותה בעצם לרכישה של נכס בארצות הברית. אם יש לכם... אני קוטע בגלל שאנחנו רוצים לאפשר עוד זמן גם למיסטי לספר על חברת הניהול. לפני מספר מסכם רק, ביקשנו ממאיר לבוא בגלל שאנחנו ראינו אנשים שהגיעו אלינו עם מימון שהם שילמו עליו מדד פלוס 4.5 או פריים פלוס 1.5, כי הם לקחו הלוואה לכל מטרה. ראינו איך אפשר לעשות גם הרבה יותר מוצלח, ומה שהיה חשוב לנו שמאיר יביא לכם את הבשורה ויוכל לחסוך לכם הרבה ברורים וחיפושים. אז קודם כל אמרנו יזמות זה קודם כל מודעות וידע. נקודה אחרונה. אני יודע שאין לנו זמן, מי שבאמת רוצה לשאול שאלות, אתם מוזמנים אחרי ההרצאה לשאול שאלות. מי שרוצה ויש לו נכס בישראל ויש עליו גם משכנתה, אפשר, כמו שאמרתי, למחזר את המשכנתה ולהגדיל עד 50% מימון משווי הנכס. אז תודה רבה לכולם, ואם יש למישהו שאלות, אני נמצא כאן לאחר ההרצאה. תודה רבה למאיר ולצוות שהגיעו.
אפשר לממן גם בארצות הברית. מה שבכנסים הקודמים שלנו לא הצלחנו להשיג, עכשיו הוא כבר בר השגה למי שיש נכסים או מי שקונה אמיר. אז ממש ממש בזריזות, יש כמה בנקים שיתנו משכנתאות לזרים, תלוי בדיוק מה המצב, מחיר הבית, מיקום הבית, שימוש הבית, יכול להיות בין 50% לבערך 70% לפי ערך שוק. אם זה ממש נקנה באותו רגע, אז זה משהו יותר נמוך בין ערך שוק למחיר קנייה. ומסתכלים על כל הדברים הרגילים שמסתכלים בארץ, הכנסות, כסף בבנק, יוצרים מעין קרדיט היסטורי ישראלי, משהו כזה, וזהו. הריביות משתנות, עכשיו כל הריביות בארצות הברית עולות, אבל בערך 5 שנים שמתחלק על לוח סילוקין של 30 שנה, בסביב ה-4.75, 4.5, זה תלוי בדיוק איזה בנק, איזה מיקום. עוד משהו שרחתי. ההלוואות בארצות הברית הם ריקורס לרזידנשל, אבל המציאותית שהסיכוי שירדפו אחריכם לארץ הוא אפסי. שוב, זה עניין של מודעות, שיהיה לכם מודעות, מי שקונה, שיזכור שאפשר. כשקונים נכסים, 5 דקות אחרונות לפני השאלות, כשקונים נכסים, אנחנו נשארים אחר כך עם הנכסים, והמפתח להצלחה זה הניהול. כולם חרדים, נכס מרחוק, מה קורה איתו, איך מנהלים איתו. מיסטי גלאס, תספר לנו בבקשה, can you tell us a sentence about yourself and few paragraphs about you? Okay, a sentence about myself. I get to close this, looks like, because we're running out of time. I work with Mike on the building company, so I'm in it from the beginning. I handle the money, the finances. I'm an accountant. I work with Mike on the property management side, and we have a third partner. Alabama Rental Managers is basically your long-term partner with Safe Future. Once you've decided to invest with Safe Future in the U.S., which we're sure that all of you have been convinced to do tonight, you need to make sure that it's not just a one-time thing, and you need to make sure that there is someone there on the ground in the U.S. who is protecting your investment. Our job as the management company is to make sure that we enhance the investment of your property. We handle everything from start to finish, finding someone to live in the home that you have built if you choose to use it as an investment property. And we take all the calls. We manage a little over 800 properties now. And so we're fully capable. We manage by teams. We have a leasing team who procures the tenant, the person who's going to live in your property. We have, these are faces of some of the folks that work in our office. We're they're back home taking care of business, which is really good for us. We have a maintenance team. Whenever your tenant has a request or a question about maintenance or possible repair on a property, we handle all of that for you. We have a quality assurance team, Q&A, which we do inspections of the property to make sure that the tenants are taking care of it. And this is the big group of us. It changes from day to day, depending on who's in the office. And then we have an accounting and administration team where we handle the money. We report to you on a monthly basis the income, the rent that's coming in for your property, and any expenses at that time. That's about it. What else? Another question. If you speak about transparency and about full information and about consumeracy, me being a former legal advisor to the Israeli Consumer Council, what is your rate at the BBB, at the Better Business Bureau? If I may ask. I thought you already answered that question earlier. Our rating with the Better Business Bureau is currently an A-. The minus, we think, is because we have only been in business for almost 7 years on the property management company. We've been selling real estate, buying real estate for a long time. The property management company is the one that has the A-minus rating with the Better Business Bureau. We are very proud of it. Over the last 3 years, we've had 14 complaints. We think 14 complaints out of 800 properties, we deal with thousands of people on a yearly basis. We think 14 is not that bad. They've all been fully resolved. I must translate it because we don't have it in Hebrew. Okay. במשך 7 שנים, על 800 נכסים, היו להם 14 תלונות,
שנפטרו. שאלות קודם כל למיסטי על הניהול ואחרי זה בכלל. Management fee? Fees. A lot. I'm just kidding. Our normal fees, if you look on our website, they're probably posted there. Our normal fees are 1 month's rent we collect as a leasing fee for finding the tenant, and we collect a 10% management fee. However, because you are clients of Safe Futures, we have discounted those rates, and so the leasing fee is discounted to 80% of 1 month's rent, and the management fee is 9%. So those are discounted fees compared to the rates that are posted. דמי הניהול מתחלקים לשניים. יש קודם כל דמי איוש, מציאת דייר בתחילת התקופה, שזה 80% מהחודש הראשון, ודמי הניהול הם 9% מההכנסה השוטפת. ההכנסה מהנכסים, כפי שחושבה, שעומדת על סביב 9-10%, היא תמיד הכנסה נטו לפני מס. הכנסה שמחושבת אחרי שלוקחים, מורידים את הארנונה, מורידים ביטוח, מורידים את הוורנטי ומורידים את דמי הניהול. אכן, זה בגלל שהוא לא כל שנה נלקח, אלא הוא נלקח כשמכניסים דייר. אם מכניסים משפחה, משפחה יכולה להישאר גם 2, 3 ו-4, ולכן הוא לא משוקלל. רק להזכיר לך, אני אמרתי שהצורה טיפה יותר נמוכה. אם נכנס דייר לשנה, כן. אם נכנס דייר לשנתיים, אז חצי. אם נכנס דייר ל4, אז בהתאם. סליחה? Maintenance, average maintenance, how can we expect maintenance in a foreclosure and in a new construction? Well, there's a couple of things that are in place. On the new construction, there will be a builder's warranty. The builder's warranty in Alabama is 1 year, so a lot of the normal things are taken care of under the warranty. Our average maintenance price per year of the 800 properties that we manage runs anywhere from $400 to $1,000 a year. So, because you never know when things are going to break. Now, on the rehabs, the homes that when we buy the foreclosures and we do the rehabilitations on that, we are seeing your home warranty that you purchase is going to cover a good many of those repairs. So what you're going to see on your statement would be a $100 warranty service call fee. רק להוסיף עוד משהו מניסיון אישי. כשאתם קונים בית שהוא פורקלוז'ר, בדרך כלל הוא זקוק להשבחה, ולפעמים השבחה גדולה, ואף פעם, ומניסיון, אף פעם השיפוט שאתם עושים הוא לא 100%, ולכן ברגע שנכנס דייר, תמיד בחודשיים, שלושה הראשונים, כל מה שאמור לצוץ, יצוץ ויעלה, צריך להגיד את זה. בשנה, אני מחזיק כמות דו ספרתית של נכסים בארצות הברית, אני מדבר מניסיון, בשנה הראשונה התשואה נמוכה יותר, כיוון שכל קבלן מגיע ועושה שיפוץ, אין דבר כזה 100%. הוא יכול, היום קיבלתי תמונה מלקוח שלי שקנה בית והשקיע $4,000 בשיפוץ ואמרו לו שהמדיח עכשיו לא תקין, איך יכול להיות? כי השיפוץ לא התייחס בכלל למדיח, כי המדיח היה תקין כשעשו ביקורת או לא הפעילו אותו בכלל. כלומר, בהחלט דברים נוספים יכולים לצוץ, אבל בראייה לטווח ארוך, מניסיון שלי, רוב האנשים מאוד נלחצים בחודשיים, שלושה הראשונים, מה, יש תיקון כזה, תיקון כזה, עכשיו רק סיימתי לשפץ את הבית. בגלל שאנחנו לא מוכרים ב-$40,000 יותר, ואז מכניסים את המחיר מראש, עם עוד הרבה תיקונים, אז אנשים קצת נכנסים ללחץ. שנה ראשונה, אני לא מדבר על בנייה חדשה, בנייה חדשה זה סאגה אחרת לגמרי, אין תיקונים, אין מיינטננס, יש שנה ראשונה אחריות קבלן, ואחר כך 7 שנים אחריות על המבנה, זה משהו אחר לגמרי, אבל בתים של פורקלוז'רים שנעשה בהם ונדליזם, שהם עמדו ריקים, ועברו השבחה, בהחלט בחודשיים, שלושה הראשונים, המזגן, אם הוא ישן, הוא יכול להתקלקל. והמדיח, אם הוא לא תקין, הוא לא יעבוד. ואם יש נזילה, תהיה נזילה. אבל אחר כך זה די נרגע ונעלם. נדלן. אנחנו קונים גם ביטוח אחריות מורחב שנקרא Home Warranty. זה ביטוח שהוא אמור להתייחס לכל הנושא של המיינטננס. הבעיה עם הביטוחים האלו, הוא נותן מענה יפה, אבל לפעמים גם הוא מתנער מאחריות כמו כל ביטוח. זה נדלן, מי שפה, אנשים פה מדברים איתי על תשואות של 12-15%, אינדיאנפוליס, לא יודע, קולומבוס, אין חיה כזאת. בכל אופן, אני לא מצאתי אותה, אם אתם מוצאים, תספרו לי איפה זה, ואני עושה כבר נדלן 4 שנים בארצות הברית, וראיתי אלפי עסקאות, והייתי בהרבה מאוד מדינות,
אין, זה פשוט הממוצעים הם נמוכים יותר, אבל לדווח ארוך, ברגע שנכס עבר השבחה יסודית, ועברתם את החצי שנה הראשונה של...